בצילומים. אפתיק לא נפגע במהלך הצילומים. אפתיק לא נפגע. טוב, תודה רבה. תודה, דוד. תודה רבה. משהו אחר לגמרי. אני רוצה להכיר לך את נועם הירסט. שתחיה עד מגיל 140. וקודם כל עכשיו, כרגע היא בת 6, ואת עולה לכיתה א', נכון? 6.5. 6.5, לא. איך שכחת? 6.5. הורדת לחצי. ומי יושב לידך? אבא שלי. אבא שלך, שאיך קוראים לו? אבא. אבי. אבי. לא, את צודקת. קודם כל צודקת. קוראים לו אבא. נכון. ואת נורא רצית לטוס לחו"ל, נכון? ומה אמרו לך? לא. לא. נכון, שזאת תשובה לגיטימית. אז מה את עשית? טיילתי בארץ. טיילת בארץ. כי את ראית באינטרנט תמונות של מישהו שקוראים לו ג'ונתן, נכון? שהוא מצטלם עם שלט שמה כתוב עליו? מאמי אנד פיין. שמה זה בעברית? אמא, אני בסדר. ואז את ראית את התמונות האלה, ומה את חשבת באותו רגע? שאני רוצה גם לעשות אותם רק בארץ. ואז אבא הכין לך את השלט הזה. תראי לנו אותו. ואז אבי, היא רוצה לטוס לחו"ל, אבל לא טסים לחו"ל. מאמי I'm fine. רגע, תרימו אותו קצת. מתחילים? מאמי I'm fine. יש לנו גם את התמונות של ג'ונתן שנוכל לראות במקביל. אבי, מאיפה הגיע הרעיון לצאת לטייל ברחבי הארץ עם השלט? לשחזר? מדפדוף באינסטגרם נחשפנו ליונתן, והיות והילדה רצתה... ג'ונתן, סליחה. והיות והילדה רצתה לעשות את ההרפתקאות שלו, החלטנו שיש מקום בארץ לעשות בדיוק את אותם דברים. אז הנה, אנחנו רואים את ג'ונתן עם הסוס, וגם את עם הסוס, נכון? והוא כתב שם, ואת יצרת את זה מצעצועים. נכון. אמא שלי יצאה. מכבייה. מאמי I'm fine. אוקיי. בקיבוץ. זה למטה, עם אוקיי. החיילים. כמה עם הלוחמים? לוחמי מג"ב. כמה עוקבים יש לך? לא יודעת. מי יודע? אבי, אתה יודע כמה עוקבים יש לה לתמונות האלה? אמא שלי יודעת. מעל 1,000 או משהו כזה כרגע, כן. ובאיזה מקומות מקוריים במיוחד את היית והצטלמת? בוורד הגליל. יפה שם מאוד. אולי אבא תעזור? ביפו, יפו. נכון, וגם בהרצליה במרינה. בהרצליה במרינה, ובקיבוץ עצמו הצטלמנו לא מעט. קיבלתם איזושהי תגובה מג'ונתן עצמו? הוא ראה את התמונות? כן. כן, מה הוא אמר? שאנחנו נותנים לו השראה. ואולי הוא יבוא להצטלם איתך פה, אולי גם הוא יבוא לוורד הגליל ותצטלמו שם. רעיון. נכון, אבל הוא שלח לנו מייל, ואם הוא אמר שנבוא לארץ, אם הוא אמר שהוא יבוא לארץ, הוא יבוא לבקר בקיבוץ. איזה יופי. יפה, אז תמשיכו לצלם ולטייל ברחבי הארץ, ואולי יום אחד, שתהיי בת 140, כמו שהבטיחו לך, אבא ייקח אותך גם לחו"ל באמת. נכון? שאבא יהיה בן 200. או שהיא תמשיך לעשות בארץ, ככה קוראים להם לעשות טיולי אקסטרים, זה מרגיע. יפה, תודה רבה. אולי משרד התיירות יאמץ אותה ויעשה פה קמפיין לשיווק הארץ. מה היעד הבא, אגב? בינתיים